שלום חברים, באתי לעשות פה איזה סיכום קטן לגבי הפטריה, אמניטה מוסקריה. אז לפי הסדר, עשיתי פה איזה פתק. אז היא לא רעילה, למרות נתונים הלא נכונים שיכולים להופיע גם באינטרנט. גם בין האנשים, ככה מפה לאוזן, אני זכר בילדותי, אני גדלתי שם ביערות האלו, לא ביערות, כן, אבל היו שם יערות שהיא גדלה שם, ותמיד היינו בטוחים שהיא רעילה, ואפילו אם נגעת בה צריך לשטוף ידיים. כל זה כתוצאה שהייתה חלק מהפולחן דתי עתיק מאוד, ולא רק במקום אחד, בכמה מקומות. החל מצפון רוסיה, מערי אורל ולמטה להודו, אחר כך אלו העמים של ערי אורל, הם נודדו, אוגרו, עשו הגירה למטה לדרומה להודו, וכבר קשה מאוד להבין מה קרה שם. השם של הפטריה אפילו, זה עכשיו אנחנו מכירים אותה כאמניטה מוסקריה, אבל שם שלה הקודם במיתוסים הודים זה סומה, ויש בזה עוד הרבה הרבה עניינים. לא ניכנס עכשיו לזה, אבל היא הייתה בפולחנות, פולחן דתי של בבל, של אומה שנקראת ארים, גם אצל הודים, גם אצל סינים, גם אצל יפנים, וגם בדרום אמריקה. ועוד בהרבה הרבה מקומות היא חלק שגרם לאנשים להכיר את האלוהים. יש לנו גם קשר רמזים, למשל הגימטריה של פטריה עם שני יהודים, הם רושמים פטריה עם שני יהודים, זה גימטריה 314, שזה גימטריה שם שם דלת יוד, וגם גימטריה של מלאך מתת רון, מלאך הגדול שר הפנים. גם יש קשר למילה דשא, תדשא הארץ. דשא, אם מחליפים יוד לאלף, אז זה אותו שם 314. גם 314 זה כידוע מספר פי, שהוא מייחד, הוא מסמל קשר בין עיגול לישר, לקף ישר. אז זה הקדמה. אז היא לא רעילה, א', ב', היא חוקית. אמרתי בערבון מוגבל, כי יבוא שלה מותר רק לצרכי רפואה, לגוף מוסמך כגוף רפואתי ולא לאדם פרטי. היא גודלת קצת בארץ, בצפון. היא אחותה הפנתרית, החומה. יותר החומה, פחות האדומה. שימוש בה הוא מותר, היא לא בפקודת סמים, בואו נגיד ככה, המשטרה לא מגיבה אליה, היא לא ברשימה שהמשטרה מגיבה. עכשיו, יש לה, הפעולה שלה מתפצלת לשלושה נתיבים, לשלושה ערוצים, לשלושה דרכים עיקריים, שבעצם זה נובע מהמוח. היא משחזרת שרשראות נוירונים במוח. אין מחקר שמכיח את זה, אבל כולם מסכימים לזה. כל המשתמשים בה יותר מיומיים מגיעים למסקנה הזאת, שהיא, זה נקרא נוירוגנזיס. היא יוצרת מחדש את השבילי, את השרשראות האלו, נתיבים האלו במוח. אנחנו מכירים, אבל לפתוח את הראש ולראות את המוח, הוא דמה לאגוז מלך, שיש בו ככה
שרטוטים מוזרים כאלו, שאלו בעצם שבילי שבהם זורם החשמל במוח, שהוא מעביר את המחשבה. איך? אף אחד לא יודע. והפטריה ידעת, וידעת לחבר אותם, אלו שנפגעו או אלו שהיו במצב עוברי ולא התפתחו. כי יש בנו הרבה דברים. אתם יודעים שאנחנו משתמשים ב-10% אולי במקרה הטוב של תאי מוח, ו-90 במקרה הטוב, כן, יש כאלו ש... לרוב 3-4. והיא נותנת, כנראה היא סופגת, נותנת את ה... ל-90% האלו הלא מנוצלים לחומר האפל הזה, היא נותנת לו גם איזושהי אופציה להשתתף בפעולת המוח. לכן, פעילות של המוח מתחזקת. ומפה גם ההשלכות לגוף. כי הכל תלוי במוח, הכל תלוי במחשבה, והיא מחזקת את המערכת החיסון על ידי שהמוח פתאום מתערר והוא יש לו יותר קשר עם הגוף, הפקודות של המוח מגיעות לכל עבר ועבר, לכל תא בגוף, והכל מתחיל לתפקד כמו שהיה מתוכנן מלכתחילה, ולא כמו שאנחנו גרמנו לגוף שלנו, כל מיני חסימות במוח ובגוף, הכל משתחרר. שזה בא לידי ביטוי בגוף. למשל, אני על עצמי לא ללכת רחוק, אני אישית, יש לי תומך בעמוד שדרה בגב, תומך מתחתי, בגלל עקב ניתוח על פרצת דיסק, גם נכות יש לי, אני לא מרגיש את זה. היו לי כאבים כרוניים במשך שנים רבות. שנים רבות היו לי כאבים כרוניים בגב, אחרי שלקחתי מיקרודוזינג של פטריה. למחרת, בצהריים, מאז אני שכחתי כבר שנתיים פרצפו מהכאבי גב. לא בצורה כזו, כן? פעם אחד התקררתי במזגן, כן, נתפס לי קצת, זה כלום לעומת מה שהיה לי כאבים כרוניים יום ולילה, אפילו אחרי ניתוח גם. ועכשיו אין. עכשיו, איך היא עשה את זה, אלוהים יודע. כי אין מחקרים. אנחנו לא יודעים מה החומר הפעיל, אנחנו יודעים כמה שמות של חמרים, חומצה יבטנית, מוסצימול, מוסקרין וכו', אבל אף אחד לא יודע איזה מהם בדיוק פעל בצורה אי או אחרת כדי לגרום לתוצאות כאלו ואחרים. אז אפשר להגיד ש... טרה אינקוגניטה. לא ידוע מה איך עובדת. אז זה הדברים שהיא פועלת כלפי גוף. מה היא עשה? היא מחזקת קודם כל, היא נותנת לגוף כוח. זה בעצם כל הרפואה שהיא לא בית מרקחת, הרפואה האמיתית, כל הרפואות של פעם התבססו על עיקרון שצריך לרפות את החולה ולא את המחלה. היום מרפים את המחלה ולא את החולה. מה זאת אומרת לרפות את החולה ולא את המחלה? לתת כוח. כל הרפואות שהיו מתבססות על, על מה שגדל בטבע ומה שאפשר לקבל מהטבע, כמו אוויר נקי, כמו קרני שמש, שמש צדקה רפה בכנפיה, כמו מים נקיים, כמו וכולי, וצמחים כמובן, ופטריות כמובן, וכל מיני תערובות שלהם. אז כל זה היה עשוי, הרפואות הקדומות היו עשויות לחזק את האדם עד כדי כך, להחזיר אותו למצב התקני שלו, לפי הרעות יצרן, כי אנחנו קלקלנו הרבה. מאז שבן אדם נולד הוא מתחיל רק להתקלקל. אז הרפואה, במלואו הבנה של מילה רפואה, זה רפואת הנפש ורפואת הגוף, כאחד כמובן. ובזה היו עסקים הרופאים הגדולים בהיסטוריה, תמיד. ולא כמו שהיום. אתה מקבל איזו תרופה נגד משהו, והיא גורמת לך להתקלקל
עוד יותר, כי למשל אנטיביוטיקה הורגת את כל האוכלוסייה, מיקרואורגניזמים בגוף, כולל אותם המיקרואורגניזמים שעזרים לנו, כי אנחנו בסך הכל מושבה אחת גדולה של מיקרואורגניזמים. האנטיביוטיקה, אנטי-חיים, היא הורגת את כולם, גם רעים, גם טובים. לכן אחר כך יש תופעות לוואי, כמו בעיות בעיכול וכו'. והפטריה הזאת שלנו היא לא תרופה נגד משהו נקודתי, היא תרופה נגד, כאילו היא תרופה לאכול, כי היא מחזקת עד כדי כך מערכת החיסון שהגוף מסתדר יופי יופי. אני למשל עשיתי לאחרונה 11 שתלים, 11 שתלים פה, 7 פה, 4 פה, עם הרמת סינוסים שקדחו לי לתוך המוח כמעט, ולא לקחתי טיפה אנטיביוטיקה. טיפה אנטיביוטיקה לא לקחתי, כי הייתי בטוח שהפטריה היא האנטיביוטיקה הכי טובה, וכך היה. תוך כמה ימים הכל נגמר. מהר מאוד. גם היו לו לאחרונה טראומות קשות מאוד, כמו נפל לסלע על הרגל, היה לסדק. עשיתי כמה קומפרסים אחרי 3-4 ימים, הייתי על הרגליים. הייתי על הרגליים מיד, אבל הייתי כבר בלי לצלוע. וגם ברגל השנייה, משום מה, גם היה לי קרע שם בנגמר. משום מה, גם כל הרעשים בסחוסים, כל הכאבים במפרקים, בברכיים, כל זה נעלם. אני שכחתי מה זה כאבים בגוף בכלל, והייתי פה ושם, לב, כבד. עכשיו, אז מה שעשה היא מחזקת את הפעילות מוחית לכיוון לכיוון כזה שהמוח נותן כוח לגוף להשתמש ברזרבות שלו, בספר של הבריאות הזה, שאנחנו לא יודעים, אתם יודעים שאנחנו, אם אנחנו אפילו אוכלים פרי בריא, זה לא בהכרח שאנחנו נספוג ממנו את הוויטמינים, כי הגוף קצת משובש על ידי כל מיני דברים, כולל קרינות, כולל, אתם יודעים מה, לא צריך לספור אחד-אחד, כל אחד מאיתנו יודע כמה רעלים אנחנו מקבלים כל רגע ורגע. ואז הגוף שלנו הוא משובש, הוא לא עושה את הפעולה הנכונה. בגלל זה אנחנו לא כל כך בריאים, ולא חיים 1,000 שנה למשל. והפטריה, דרך אגב, היא מופיעה בכל מיני מיתוסים ובכל מיני פולחנות וספרים ודברים נסתרים של כל מיני אומות, שהיא חומר לעשייה, משקה של חיי נצח, ולא לחינם זה כך, כבר דיברתי על זה. אז כל שכן, שאפילו אנחנו אולי לא נחיה כל 1,000 שנה או לא יודע כמה, אולי זה קצת אשליה, אבל מה שכן, שבדרך לכל אחד כמה ששנים יש לו, אנחנו נהיה בריאים ולא נחיה את החיים שלנו חולים. אז היא פועלת בשלושה רבדים. מוח, שהוא שכל בעצם, הוא משכן לשכל, ולכל מיני מבנה רוחני, והיא פועלת כלפי גוף דרך המוח, כי המוח מתחיל לכוון ולנהל את הגוף בצורה נכונה, שזה מתבטא בהרבה דברים. בן אדם מתפטר מהרגלים לא טובים, מהרגלי תזונה לא טובים, מכל שכן מהתמכרויות. התמכרויות זה מכה. ועל ידי שימוש בפטריה בדוק ומנוסה, שאנשים מפסיקים לעשן, מפסיקים אלכוהול, מפסיקים סמים, מפסיקים את מקרויות גם לאינטרנט ולמשחקים מטופשים וכו', שזה עצום. אחר כך גוף ומוח, והקשר שביניהם זה רובד השלישי, שהיא פועלת לחיבור בין, החיבור בין שני דברים הוא יוצר דבר השלישי. וזה דבר השלישי, זה יכול להיות שזה אנחנו, אתה בעצמך, זה הקשר שלך בין המוח
שהוא משכן לנשמה, לגוף שהוא עשוי מהאדמה, אפר ואפר, ומשהו מחבר ביניהם, משהו מעביר את הפקודה של מוח לגוף לפעול, לדבר. התחלה של כל פעולה היא מחשבה, אחר כך דיבור, אחר כך מעשה. אוקיי? אז היא מתקנת גם מחשבות שהן זרמות בצורה אחידה, ללא הפרעות וללא לסתות ימינה שמאלה וללא פחדים וחרדות. היא נותנת למחשבה דרך סלולה בין נתונים שיש לך בראש לתמונה סופית של איזה תוצאה שאתה רוצה לקבל, ואתה מבין איזה אמצעים אתה צריך לקחת מימינה ומשמאלה בשביל להגיע ישר למטרה. אז זה בעצם השפעה שלה למוח שהוא משכן לנשמה, לגוף שהוא ספוג מארץ, ולדבר השלישי הזה שהוא מחבר ומייחד את כל אלו. מה עוד מעניין קורה בגוף? יצאים כל המיקרו אורגניזמים שהם לא מיקרו, מיקרו אורגניזמים זה בקטריות וחיידקים, וגם כאלו כמו תולעים, יש לנו תולעים בגוף לכולנו שהם לרוב פרזיטים, למרות שהם מפרישים גם כל מיני חמרים, אבל זה נושא בפני עצמו. לרוב הם פרזיטים, חיים לנו במעיים, יש כאלו ענקיים גם, הם הפטריה ממיתה אותם, ממיתה ממש, כלפיהם ירעל לגמרי. אתם יודעים, אנחנו צריכים הרבה דברים רעילים, כמו קוקה קולה למשל, ואף אחד לא צייק שהיא רעילה, למרות שאפשר לנקות את החלודה והסלה, אנחנו שתים אותה ומה בכך. אז פטריה בשבילנו, למרות שהיא כוללת גם רעלים מסוימים, יש לה גם נוקדנים, והגוף שלנו יודע בקיבה לפרק אותם, את הרעלים, ולא קורה כלום. והמיקרואורגניזמים האלו היא ממיתה אותם לגמרי. אז היא מנקה את כל הגוף מכל מיני שכנים שלנו, שהם לא צריך אותם. דיירים. קיצור, רשימה של המחלות היא אינסופית, כמעט ואין מחלה שהיא לא יכולה לרפות אותה, כולל מחלות הקשות. וגם לגבי, רציתי להגיד, לגבי מה שקורה עכשיו, לגבי, בקשר למחלה שפשטה עכשיו, זה וירוס שנולד בסין במעבדה כנראה, שמפזרים אותו על ידי, מפיצים אותו, הוא מופץ ככה בכל מיני דרכים. אז מי שהתחסן, אז הוא עשה את הבחירה שלו, ומי שלא, לא שאני מעדד זה עוד זה, כל אחד בוחר לעצמו מה לעשות, אבל מי שלא התחסן, הוא רוצה להיות בריא, ולא להיות לחוץ על ידי כל הלחץ סביבתי הזה. כי אמרנו שהפטריה היא עוזרת גם במצבי חרדה. אז יש לקחת את הפטריה בשביל לחזק את המערכת חיסון, כי שום דבר לא נדבק לבן אדם שאוכל פטריה הזאת. וגם להריד את הלחצים, את התוצאות של הלחץ הסביבתי, להריד אותו מעצמך. אמרתי מצבי חרדה, התמכרויות, סמים, תזונה לא נכונה, היא גם מאפסת קו של תזונה, שזה אוטומטי גורם לשיפור במצב הגוף, מי שיש לו השמנת יתר. אז הוא פתאום מפסיק לאכול דברים לא בריאים, לא בא לו כבר, לא סוכרים, לא בצקים למיניהם, לא משקאות מוגזים כמו קולה, ספרייט וכו'. אפילו קפה ותה אני לא שותה, עכשיו רק מים. לא אלכוהול, לא סיגריות, לא סמים, כלום.
בשביל מה? עכשיו, יש לה גם שימוש חיצוני, אני מכין ממנה שמן שהוא עוזר נפלא, אמרתי, היו לי טראומות ברגליים, כמה פעמים שמתי קמפרסים, יש גם נוזל עם כואל ויש נוזל שמן. עד עכשיו נראה לי השפעה שלהם שווה, אולי יש שינויים. ניסיתי גם זה, גם זה, גם זה עובד מצוין. השמן שעשים איתה, הוא ממש עוזר לכל מיני כאבים, אמרתי, היו טראומות ואחר כך כאבים. שמן במיוחד, לא יודע למה, מרחתי פעם אחת, נגמרו הכאבים לגמרי. האלכוהול, הנוזל האלכוהול, השתמשתי בו שהיה לי שבר, תוך כדי, ישר התחלתי לעשות קמפרסים, תוך 3-4 ימים נגמר, אבל נשארו כאבים כאלו, כנראה מזג אוויר זה משפיע. אז עכשיו שמתי, עכשיו עשיתי שמן לפני שבוע, שמתי שמן, נגמר הכאבים לגמרי. אז כל מיני כאבים, וגם למשל מחלת הפסוריאזיס, אני אין לי, אבל ראיתי דוגבות בספר של בבא משה, יש לספר, מחכים שיצא באנגלית כבר, יש ספר ששם ממש תגובות המשתמשים, איזה 2,000 תגובות משתמשים מיומתים, ועשתה כל מיני סקלות, כל מיני תמונות שאפשר לראות כמה אחוז הצלחה בכל מחלה בערך, 80% הצלחה בכל מחלה, כולל פסוריאזיס. למרות שפסוריאזיס הוא לא נעלם לגמרי, אבל הוא לא נראה. לא נראה כלפי חוץ. אותו דבר לי היה למשל הרפס, היה לי פה בכמה נקודות וזה גרם לי כאבי ראש, הלכתי לרופא, הוא נתן לי איזה תרופות מפחידות. נעלם, תוך חודשיים נעלם הרפס בגוף, לא הרפס שהוא בשפתיים ולא שם, דווקא פה בצלעות האלה. וגם נעלמה לי פטריה ברגליים, למשל פטריה ברגליים נוראית כרונית, הייתה לי, הציפורניים היו צהובים ומתפרקים ואיכסה, תוך שבועיים נעלם, נהיו לי ציפורניים כמו שצריך. גם בידיים, אותו דבר, אני מרגיש שהן חזקות עכשיו מאוד, לא דלדלה. עכשיו, מה עוד? אנטי-אייג'ינג, המילה אנטי-אייג'ינג זה תחום כזה רפואה וגם בטיפול פנים שאנשים משקיעים מושבים רבים, כסף רב בשביל לא להזדקן. אז אני מציע לכם גם על הפטריה, כי יש לה תופעה אנטי-אייג'ינגית, זה מוכח על ידי כמה אנשים שאני מכיר, שאני נתתי להם שמן של הפטריה, ובמיוחד נשים עכשיו נראות הרבה יותר צעירות והרבה יותר מוארות. זה גם טוב לשיער. יש לה גם מרכיב מיסטי, שהרבה אנשים שמו לב שמאז שהם התחילו להתעסק בפטריה, אז הם הפסיקו לסבול מחוסר כסף, בוא נגיד ככה. פתאום יש להם כסף תמיד. אני חושב שיש בזה גם משהו מיסטי, ויש בזה גם משהו הגיוני. כי אמרנו, הבן אדם מתפטר מרגילים לא נכונים, ואז הוא סתם את החור שיצא שם כל הכסף שלו לריק, למזבלה. אז לזה יש לו יותר כסף, כי הוא לא מבזבז, הוא גם יותר מחושב במוח, הוא לא עושה שטויות. עם הכסף, הוא לא עושה קניות לא מתוכננות, כי הפטריה מסדרת את המוח שהכל אצלך מתוכנן. אתה קם בבוקר כבר מתוכנן, אין לך דבר כזה שאתה קם בבוקר, אתה צריך קפה סיגריה בשביל לא יודע מכלל. אתה קם, כמו שהלכת לישון, ככה קמת רק חדש וגם הלכת לישון חדש, היא ככה עשה.
ובאופן כללי יש הרגשה יותר טובה, הרגשת שלמות והבנה בכל מיני דברים, בכל מיני היבטים בחיים, בין שזה שלמות, בין, אמרתי, בין, בתוך בן אדם עצמו עם כל הקומות שלו, בין השלמות שלך עם הסביבה. אתה יותר מבין את הסביבה, אתה מבין מה קורה בעולם, אתה מבין מה קורה עם אחרים, ואז אתה, כמו שכתוב, אל תדון את החברך עד שתגיע למקומו. אם תגיע למקומו, אז אין לך כבר מה לעשות. אתה פחות שיפוטי, פחות ביקורתי כלפי אחרים. וזה מתבטא בהרגשה של שלמות ושלווה והרמוניה. אין לך אויבים. חוץ מאלו ש... מהשמיים, ככה נגזר עליהם להיות אויבים של כולנו. טוב, אני נסחב קצת. אז, עוד מרכיב אחד חשוב, יחסי מין, סקס, הרבה יותר טוב. הרבה יותר טוב, אתה שולט בזה, אתה יותר רגיש, אתה יותר מתמסר למה שאתה עושה. דרך אגב, זה נכון לגבי כל דבר. עם הפטריה אתה יכול, אתה יותר נמצא בכל דבר שאתה עושה. בפנים. ויש לך יותר כוח, יותר כוח לכל דבר. יותר כוח פיזי, יותר כושר, קיים איזה, כושר סבל, כאילו סיבולת, סיבולת, מהירות תגובה, שזה מתבטא למשל בנהיגה, אתה יותר מהר מגיב על מתרחש בכביש. אתה פחות נבהל עם איזה פתאום מישהו חתך אותך, יש לך מהירות תגובה של פי כמה יותר. אמרתי, כוח וסיבולת, אם אתה מתאמן או את, אם אתם מתאמנים בחדר כושר או בדרך כלשהי אחרת, אז אתם תרגישו שיש לכם פתאום יותר כוח, אתם יכולים להתאמן יותר, וזה ייתן כמובן תוצאות יותר. וכל זה על ידי שמירה על בטיחות, כי היא נותנת גם שכל כזה שאתה נזר מלעשות דברים לא הגיוניים. אז אני בעצמי התאמנתי בחדר כושר ואני יודע שאפשר לקבל טראומה שם, אם אתה עושה משהו בלי לחשוב. ופה אמרתי, אנחנו עושים הכל, מי שלקח פטריה עושה הכל מחובר למחשבה. אז פחות סיכויים לקבל טראומה ככה. על חינם. טוב, אז זה פחות או יותר סיכום הדברים. אני רואה שגלשתי לא מעט. אבל עשיתי סיכום. אוקיי? אז שיהיה לנו ברכה והצלחה. ביי.